שנמצא במרכז ובמזרח טנק הוא דגש על עדינות ודגש על מורכבות וטעמים שאין, זה לא אלמנט אחד שמתווסף לאלמנט אחר, זה כמה דברים יחד שיושבים בתוך המחבת או בתור לבישול ארוך ויחד יוצרים איזשהו ארומה שמאוד מאוד מיוחדת לאזור הזה. משתמשים הרבה בהל, משתמשים הרבה בפלפל סצ'ואן, משתמשים הרבה בסויה. לסינים בניגוד ליפנים יש סויה שהיא קצת פחות חזקה, קוראים לה סויה בהירה, אבל לא בגלל שהיא בהירה יותר, פשוט יש לה 4 חודשים פחות ביישול והתוצאה שמתקבלת היא צבע פחות שחור, היא פחות צמיחה, היא פחות מלוכה, ופה בארץ על המדפים קוראים לה סויה בהירה. זהו בינתיים, אני ממשיך. הסינים משתמשים כמו הצרפתים או כמו המערבים בכמה שיטות בישול. הבואי שלהם מאוד דומה לבואי שלנו, הסטיר פריי שלהם מאוד דומה לסטיר פריי שלנו, וככה גם הטיגון. המטבחים האסייתיים בגלל החוסר באמצעי קירור ואמצעי שימור למזון העדיפו שיטות בישול שהן קצת יותר ארוכות באזורים מסוימים בסין, וחלק מהן הן קצרות אבל הן משמידות את החיידקים ומשאירות את האוכל בטוח לאכילה, כמו הטיגון לדוגמה שמאוד מאוד נפוץ גם בהודו, גם בסין, גם בתאילנד וגם ביפן, גם פה אבל גם שם. הדימסמים למיניהם, קיימים 3 סוגים עיקריים של דימסם. הבר שעשוי מבצק שמרים בתוספת של מילוי והוא נעשה מאידוי, מעדים אותו. סוג השני זה ההר גאו, שהבצק שלו עשוי מקמח קורנפלור, מים חמים, והמילוי שהשיטת ההכנה שלו זה אידוי וטיגון. והסוג השלישי שזה השומאי, זה בצק שקוף שעשוי אך ורק משומן מרגרינה וקמח, בדרך כלל גם משומן חזיר עם קורנפלור, והוא גם כן על ידי אידוי וטיגון עדינים. הירקות האופייניים למטבח הסיני. הסינים מעדיפים את הירקות שלהם פריחים, מלאי טעם, מאשר רכים ומחיתיים. בדרך כלל מוקפצים עם מעט שום, ג'ינג'ר וירקות עליים שמחושלים במים. לא מורתחים אלא מטובלים קלות במים החמים ומטובלים. בין הירקות האלה, הבולטים שביניהם זה החציל הסגול, שאפשר לראות אותו כבר בימים האלה בארץ, ואפילו מלפני שנה ומלפני שנתיים. זה חציל ארוך, סגול וצר. הכרוב הסיני שמאוד דומה לחסה ערבית או חסה רומית, הבסיס שלו יותר רחב, הבסיס שלו יותר בהיר, העלים שלו יותר בהירים ומאוד מאוד מאוד פריחים. אפשר לתקן אותו, להקפיץ אותו, לבשל אותו, להדות איתו, הוא מאוד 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 נוח והערך התזונתי שלו מאוד גבוה. הטרף, צמח שגודל באגמים עם גבעול, בוא תתרכז במזופלסט, תחגוג על השומן ועל כל הזה אחרי זה, בסדר? בוא תפסיק עם השטויות האלה. בסדר, הבשר שבצד, תאכלו אותו אחר כך בסרטה אסייתית, אל תחזרו לי מהסדר יום ואל תשבשו את העניינים. צמד למזופלסט, תעשו את הבצק, אחרי זה תתחילו להתפרע עם כל מיני דברים שלא קשורים. מה זה? מה ניסית לעשות? תכף אני אדגים את הפנקק, ואז אחרי זה נוכל לצאת את ההפסקה. תכף אני אדגים, כן. עושים. ראית? כן, כמו שצריך. שתי. טוב, נמשיך בג'ינג'ר.